עונש, נכון? היה שעל פי חוקי וופה אסור למאמן מורחק לחלק הוראות. כן, כן, כן. פיררה קדימה, טאגה יקבל צהוב כשהמשחק יעצור. אצילי. חיפש את קוראץ'. פיררה. ממן. בלונדון, טוטנהאם עולה ליתרון של 1-0 מול ארסנל. עכשיו עם כדור עומק אל אצילי. ממן אל כהן, לידור כהן, ממן. יתרון וביתר ירושלים ממשיכה עם קוראץ', עם ממן. נחמני משמאל, ממן הולך על ימין, והכדור של